מה קורה חברים? תגידו, אתם מכירים את אלה שעובדים במפעל שעל ידי לחיצת כפתור אחד פתאום מלא מכונות עובדות, מלא גלגלים זזים, מלא דברים קורים שם עד שאנחנו רואים איזה פס ייצור של כל כך הרבה דברים נפלאים יוצאים מאותו מכונה. תגידו, האם זה אפשרי גם אצלנו כבני אדם להיות כאלה? הרי אנחנו המכונה הכי משוכללת שמושגחת כל רגע ורגע על ידי בורא עולם, על ידי השם יתברך, שאין עוד מלבדו שמשגיח עליי ועליך ועלייך כל רגע ורגע. האם קיים איזה מנגנון מעין כפתור לחיצה שקיים בנו, בי ובכם, שיכול לשנות אצלנו פחדים, חרדות, לחצים, דאגות ועוד, איך להתרומם, לגדול ולצמוח בכל רגע שנתקענו בחיים? חברים יקרים, שמעו על תובנה מטורפת שנקראת מודל המדרגות. מודל פשוט משנה חיים, משנה תפיסה. כשהתפיסה משתנה, הרבה דברים משתנים. תראו מה זה. כשאנחנו משנים תפיסה, אוטומטית הדיבור שלנו משתנה. ברגע ששיניתי תפיסה, ברגע ששיניתי השקפה, ברגע ששיניתי דרך חיים מסוימת, הדיבור שלי מתחיל להשתנות. כשהדיבור משתנה, האמונה שלי משתנה לגבי אותם דברים. אם זה לגבי, אם זה לגבי דברים שאני הולך לעשות. וברגע שהאמונה משתנה, כמו שדוד המלך אמר, האמנתי כי אדבר, האמונה יוצרת רגש שונה. הרגש הזה מניע אותנו לפעולה אחרת, לפעולה שונה. אז אם אנחנו נעלה על אותו מנגנון פנימי שנע סביב שינוי דיבור משנה אמונה, אמונה משנה רגש, רגש משנה פעולה, פעולה משנה חיים, נשנה את חיינו. איך המדרגות הולכות? המדרגות זה מישור, נתקענו במשהו ועולים, אמורים לעלות למעלה, שוב מישור, שוב נתקעים בעוד משהו, במדרגה לאחר מכן שוב עולים מישור. זה בדיוק ככה חיים שלנו. יש מישור, אנחנו נמצאים כרגע בתוך מישור, לי ולכם כרגע נוח. נוח לנו. ברגע שאנחנו נתקעים, מה אנחנו עושים שם? אנחנו חוזרים אחורה, או שאנחנו מרימים את הראש כלפי מעלה, גם, קודם כל, השם יתברך שיעזור לנו, וגם מרימים את הראש, לשאול את עצמנו, מה המדרגה הבאה שאנחנו אומרים לעלות עליה, כדי שוב יש מישור, שוב אנחנו נתקעים במשהו, ושוב אנחנו צריכים להרים את העיניים לבורא עולם, תכוון אותנו, תדייק אותנו, תעזור לנו להוציא את הפוטנציאל, את העוצמות, היכולות, הכישורים שתמונים בנו. חברים יקרים, תחיו חזק ובעוצמה רבה ביותר, שבעזרת השם ובסייעתא דשמיא מיום ליום, תשנו את הדיבורים שלכם, שישפיעו על האמונות שלכם, שישפיע על הרגש שלכם, שתשפיע על הפעולה היומיומית שלכם, וככה מיום ליום. אני ואתם, אתם ואני, כל אחד ואחת מאיתנו, נחיה חזק ובעוצמה הרבה ביותר. ביי חברים, תחיו חזק ובעוצמה הטובה ביותר.